שלום עליכם. השבת בעזרת השם נקרא את פרשת ויקל פקודי. בעליית שני השבת כתוב, ויאמר משה אל בני ישראל, ראו קרא השם בשם בצלאל בן אורי בן חור למטה יהודה. בפסוקים כתוב שהקדוש ברוך הוא מילא אותו ברוח אלוהים, בחוכמה, בתבונה, לחשוב מחשבות, לעשות בכל מלאכת מחשבת. בנוסף, בפסוק למד ד' כתוב, ולהורות נתן בליבו. חכמי ישראל רואים את ולהורות נתן בליבו, ואומרים, המושא, הפועל הזה, ולהורות, כתוב פעמיים בכל התורה. נאמר ולהורות נתן בליבו בפרשה שלנו, ובפרשת שמיני כתוב ולהורות את בני ישראל. חכמי ישראל מעירים על כך שצריכים ללמוד ושהחיים שלנו יהיו מונחים על שני הפסוקים האלה, ולהורות נתן בליבו ולהורות את בני ישראל. איך עושים את זה? שאם נתקיים באדם ולהורות נתן בליבו, כלומר, הקדוש ברוך הוא חנן אותו באיזושהי חוכמה מסוימת, באיזושהי תכונת אופי מסוימת טובה שיש בו, הוא לא צריך להחזיק את זה רק לעצמו, אלא לקיים גם את הכתוב ולהורות את בני ישראל. שהוא יפיץ את מה שיש בו, את התורה שיש בו, את החוכמה, את המידות הטובות שיש בו. ובכך הוא נותן תועלת לכל כלל ישראל. ובאמת מה שחכמינו אמרו, הלומד על מנת ללמד, מספיקין בידו ללמוד וללמד. אז בעזרת השם שנזכה להתחזק אנחנו במידות הטובות שלנו, להתחזק בלימוד התורה, בהכל, שנזכה להתחזק וגם להפיץ את זה לכל עם ישראל. שבת שלום.